זה בן אדם מתחשב אלי. אתה לא מתחשב. קיצר, קמצ'ו. אני דיברתי עם רון, הוא רציני, בא לו. פה מאוד. יופי. זיו גם רוצה, אביב גם רוצה, ניסן גם רוצה. ניסן אמר שהוא רוצה? ניסן אמר שהוא רציני, הוא פשוט לא יכול לשחק היום. לא, בסדר, הוא אמר שהוא? הוא מתכוון שהוא רוצה. אתה קורא, אתה מדבר ניסנית? כמו שאתה מדבר קרמצ'וית? אני יכול להגיד לך שניסן רוצה. I'm a man of many languages. זיו, המשחק הראשון, אני לא יודע מתי הוא יהיה, אני צריך לדבר עם ממי שנהיה נגד, ואני צריך לקבוע איתם תאריך. שמתאים לכולם. אני מניח שלא אכפת לו, אבל להצטרף ונשחק, נכון? אנחנו חייבים להיות מינימום 5 שחקנים אבל. אז אני, אתה, אביב, זיו, ניצלז, מתיאס, אלי, זיסר, אנחנו מלא. כן, אבל לא כולם היו פה, אמין? פשוט תקווה תאריך ושעה, שכולם יהיו פה. כן, ברור, כן, נו. זה כאילו זה כזה כזה. אני, אתה, אבי ואלי. אנחנו כבר ארבע. כן, זה כן, אני יודע. זיו יכול גם תמיד, אז זה יוצא כבר חמש. אם לא זיו, זה מתיאס. אם לא מתיאס, זה זיסר. ואם לא זיסר, אני אתקשר לרון פשוט, להגיד לו שיש פוקלב, זה יבוא ישר. תגיד, אתה יכול לעשות פול לגבי... תגיד לי פשוט איך עושים פול, תלמד אותו. אתה לוחץ בפלוס, אתה לוחץ בפלוס, אחי, שאתה שולח תמונות. היה לי... ויש לך בול, יש לך בול. רגע. לא הבנתי כי הם צחקו עליי, מה אמרת? יום הולדת, מה? היום, יום הולדת, היום הולדת, למי? תומר. תומר? אוי לא. חגו שמח וזר לא פורח. הלוואי יגדל לך ביצה יחר, לפחות אחת. תבוא לים, למד אותך לתפוס גלים. תכלס. לא רוצה, קמצ'ו. הוא אולרגי לאור יום, עזוב. קמצ'ו, אני אצליח לתפוס גלים בבטן. מבטן, איך אני מבטן? קרא לך שמן, אני מת. לא, איך הוא קרא לי שמן? אמר לי, אך בדיוק איפה, אבל כן לי בטן. אה, זה כן. אין, הוא לא מבין בדיחות אני, זאת. קיצור. אתה הבנת איך? לא, לא, לא שמעתי, צחקו עליי. לא איפה שהמצלמה, איפה שהבלוס, אתה רואה? אני רגע, אני אקח את הטלפון, למה אני דרך המחשב עכשיו. יו, אלוהים יקח אותך, תגיד מאיפה, אני נכון, לא, אתה לא בעיה מאיפה, אתה מדבר איתי טלפון? אתה רואה איפה שהטקסטה, אתה רואה? במחשב? אתה רואה שיש לך פלוס? עכשיו, אני אצא מהטלפון, אני אחזור למחשב. יו. נו. ליטרלי, זה סיים פינג! זה לא אותו דבר אצלי בעל... אתה רואה ליד האמוג'ים, יש לך סימן של פלוס? יש לי סימן של הטאב הזה, של הדף. הטאץ'. יופי, אתה שאלת, יופי, תודה רבה. לא, סדרתי, תודה רבה, עזרת לי. And I wonder if you know רגע, סלחה, תמיכה טכנית של קשישון הזה. What it means? קמצ'ו! If you wonder find your dreams come true And I wonder if you know Happy day בונק. בקיצור, איזה מפה יפה שלך. זה הולך להיות הקלטה מצחיקה. עם כל המזל טוב. אמר שזה אמיתי, זיו. אמרו, אמרו. מי אמר? אמרו, אמרו. בקיצור, אייב, תראי לי את האלטף 20 מאתמול בבקשה. טוב שנייה, נסיים פייט ואז. תראה לי את האלטף 20 מאתמול בבקשה. תראה לי את האלטף 20. אביב, איך הדדלוק אתמול? אה? איך הדדלוק אתמול? אני נהנה, זיו לא נהנה. זיו סתם גרוע. יאו. לא, דווקא הייתי סבבה, הרגתי בזה, אבל כאילו... זה... לא יודע. אז זה קומיטמנט בעברית, איך אומרים לזה? התחייבות, תודה. מחויב. התחייבות, ג'רזה. ישרוף אותך, אלוהים. רון ישר ענה, אני מת. נראה לי הוא חרמן על הליגה. קמצ'ו שלא תגמור לנו באמצע המשחק, אה? לא ראית? שלא תגמור לנו באמצע המשחק, אה? לא, אני לא, לא, לא. אני חרמן על הליגה. לא, לא. אתם רציתם... אתם... אני יכול להפסיק מתי שאני רוצה. אתם אמרתם לי, אתם תקשתם שאני זה שיקח את האחריות על זה. זה מה שאני עושה. אני עושה את זה. אני עושה את זה. הוא התייחס אלינו באדיבות שכזו. בשעת הזה. בקיצור. אתמול ראיתי סרט, The Ritual, סרט מטח.